בלי בעיה אנשים. מה צריך כלום? אתה רואה בדיוק. לא זרקתי גז הפעם, קוסט, הפעם לא זרקתי גז. חכם, סוף סוף. רק תגיד לי, אז תגיד לי אם אתה צריך לגזגז מישהו. ארטיום! ארטיום, אתה איפה? תיזהר, הם זורקים נינים, בואי. פתאום בסוף משחק אני שם אחלה גיפטר אני אה? ארטים, תגיד לי אם צריך לגזגז מישהו. בוא. עכשיו אני תמיד נמצא איפה שהבום סייד ביי עומד שם. רק שתראו. איפה פה? בוא. יאללה, אבי תגזגז. גזגז. טוב. גזגז אותם. שיט, ירדתי למטה. הנה, גזגזתי הפעם למטה. ריק הנה עכשיו אין שם עם TPG זהו עם TPG מתקמפר עוד אחד עוד אחד שם ספודיום מה? משה פיבי לי לא הגעני הלא ראתי את פרויות הוויש כאן איזה נוט איזה נוט שמור אחד לבן זונה שום דקה אבי, מה אתה מקלל? מישהו קילל? מצבנתי! ודאי, מה אתה מקלל? איזה חלק כזה עקום? כמה אתה עקום יכול להיות? כי שמתי כוונת, מה אתה רוצה? יאללה יאללה בוא אבי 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 גזגו סטייק שני בוא גזגו סטייק שני בוא אבי גזגל תתמין מה יעשים בו אגב וואטה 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 הם עושים באגים של אבנט סתם צוחק ארי לא יש לך זה היה כמה פתוחה יאללה ארי גזגל ארי בוא ארי גזגוס טק שלישי גזגז אופס, דייר זה בכניסה שיט תאומו, איזה הומו אני אעשה את גזגז אותך רגע יאללה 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 פרצו עכשיו אני מתחיל ספודיום, ספודיום בו אחים באותו מקום ספודיום באותו מקום לפי אין HP, לפי אין HP לא, זה אריה, זה אופה טוב תצמין תצמין לא אל תצמין לא אין לי חיים לא אל תצמין שנייה אריה חכה אני מככב הנה הוא הנה הוא בבית חכה אריה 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 לך מהבן אריה לך לבק אריה לך מהבן דרך בי לך לבי לבי אמרו לך דרך בי לך לבק מהר טוב שנייה נו אריה אתה מחובר לסקאי? לא אני אין לי סקאי המחשב הוא לא עובד הנה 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 אריאל רואי את שוט עוד אחד פה כוס האישקה פה איה אני יודע אני מרים לא לא רואי לא רואי ההומו לא רעש יש איש איש אחד מקלחות נראה לי לגזגל אריאל
פודיום מת. גזגז אותי, נהיה גרוע. איפה אישקה? איפה אישקה? אני גזגז אותה, אל תדאג. הנה, במסעית. במסעית. תחזור אחורה, תחזור אחורה, אבי. נכון. אני מהר בבק, אוקיי. לא, תישאר. רגע, אני אגיד לכם, הוא בא. ממש קרוב לפה. תקדם, עוד צמוד לקיר. תמיד צמוד לקיר תהיה. טוב, אני לא רואה אותו בזביתיים. הוא לא ממש פה. אני יורד לג'יורה. אני כבר במסעית שלי, כדי במסעית כבר. הוא כבר יורד לג'יורה, הוא נראה לי כבר בבי. הוא בבי כבר, הוא בבי, אני אומר לכם. איפה הוא ב... כמו לרשם. אתה לא שומע נכון. טוב, שתקו. שקט. דפים, צריך... שקט, אני שומע משהו. נו! הוא בבק! טוב, תארינו לי בסמבום. כן. זה סמבום נראה לי. וואי! אין לו ישר טוב. טוב. מובילים לשלוש קילים. אם לא הולך לפרוץ, כמובן אוקיי. יש לי באג של אור. הם לא מטמינים. אם הוא מבין. עד בבן. איך? אני ברחתי אבל! מהר, שתוק, הנה פלאש. שלחתי להם גזגול. שתוק. אצלי אישקה. אפקה אצלו. פגעתי באפקה ובארשבים. אין אף אחד בי, ארטום. בגרינס. לא! אין אף אחד בבי. לך אליהם בקוסטה, הם שתיים שם. הוא מטמין, הם שתיים מטמינים! וואי, הוא רץ לבי, הוא רץ לבי. מה? לבוא עם פרונקר? מורים שאני מתאבו